55 שנה אנחנו משמרים את הזיכרון של של צוללני הדקר, והיום ניתנה לנו הזדמנות להשקיע בחיים, להשקיע בדור העתיד של שייטי חיפה, שבעצם ייקחו את מורשת צוללני הדקר קדימה והלאה אחרינו. הפעילות פה במועדון שייט חיפה היא פעילות מדהימה. דוד חבוב לוקח ילדים על הרצף ועושה קסמים מהילדים האלה. הוא נותן להם להתמודד עם הקשיים של הים. הקשיים האלה וכל האתגרים האלה מלמדים אותם להתגבר על יתר האתגרים בחיים, והוא בעצם מכין אותם לחיים. ובזה שאנחנו תורמים את הסירות האלה, אנחנו חלק מהמאמץ הקטן הזה של דוד חבוב, אבל הוא הכוכב.